לדעת, לדעת. אבא טרי, מרגש. איך ההרגשה? מרגש מאוד, משנה חיים, כל הקלישאות מתקיימות. זהו, זהו, זה פשוט משהו שהוא קורה, ואז אתה מבין שזה הדבר האמיתי, כל השאר שטויות. ספק קצת על החודש האחרון, מה השתנה, איזה מין אבא אתה? אני אבא מעורב, אבא מעורב, זה מצחיק אבא מעורב, כי אבא אמור להיות מעורב. אבא ואמא, ביחד, אנחנו ביחד עושים הכל. יש דברים אבל שיהיה הרבה יותר טובה ממני, רוב הדברים, והיא מלמדת אותי, ואני לומד תוך כדי תנועה. מה אתה לומד? כמה אתה פעיל? אני הכל עושה. כל מה שעברתי הסמכה, אני מסוגל לעשות. כמו מה? הכל, אוכל, הרדמה, טיולים, אני מחליף, קאקי, פיפי, סתם להעביר את הקרפס.